תחילת ניסוי עם פוליאורטן מוקצב לתוך הבקבוק. זה הפוליאורטן המוקצב, זה החומר שהשתמשנו. הנה קצב, מילוי אש, תוצרת יעקבי, זה המכל. פה למטה יש חור להכנסת הפוליאורטן. הצילום נעשה בוואן טק ואנחנו נעשה את זה בוואן טק. אנחנו ממשיכים. אני עכשיו לוקח את הפוליאורטן, מכניס לחור, אתם רואים? ומתחיל להזיז. רואים את החומר עולה למעלה. בטח. לא הזרקתי הרבה חומר, כבר ממלא את הכל, והנה החומר יוצא. זה הפוליאורטן כמעט ולא נגמרה, לא הלכתי בזה לגמור.